אוקיי, אתה יכול להפעיל את המצלמה. רגע שנייה, בוא נראה. אני עושה join audio, קודם כל. בוא נראה start video, אוקיי. יופי, רואים אותך יפה מאוד. אחלה. יש לך מצגת? כן, כן. איך אני עושה share screen? אתה עושה share screen? לא, אני לא רואה את זה, זה קטע. תיגע במסך. איוה, כן, כן, כן. טוב. הנה, אתה רואה? אני רואה וכולם רואים. אחלה, מעולה. מעולה. אתה יודע לראות אם אנשים שולחים צ'אט? כן, אני נראה לי אעשה פשוט עצירות צ'אט מרוכזות. כן, ודאי, אני רק שואל אם אתה יודע, זה הכל. כן, כן, בסדר. אנחנו שיהיה בהצלחה, אנחנו מתחילים ב-6 ו-30 שניות. אז יש לך עוד 3.5 דקות. בסדר גמור. בהצלחה. תודה רבה. טוב, שלום לכולם, אנחנו נתחיל עוד 2 דקות. נתחיל עוד כמה דקות. טוב, שלום לכולם, ערב טוב. אז נעים מאוד, קוראים לי מתן טולדנו, אני מדריך בבית ספר שדה עופרה, אני מקווה שכולם שומעים אותי. היום אנחנו נדבר על מלחבת חשמונאי בבקעת יריחו, על כל הסיפורים, אני רוצה להגיד מאוד פיקנטיים, הסיפורים של שהמקורות נותנים לנו, במיוחד בגזרת יריחו, הם מאוד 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 מיוחדים, ואנחנו נראה איך ערך לאורך התקופה החשמונאית יריחו היא מקום מרכזי מאוד במיוחד לשושלת החשמונאית, וגם אנחנו נלמד לא מעט דברים על על הפוליטיקה שלהם ועל איך דברים התנהלו בממלכה החשמונאית דרך יריחו. אז בואו נתחיל. קראתי להרצאה צרות של השירים, בגלל שאנחנו ממש נראה את הצרות שלהם דרך כמה אתרים ביריחו. אז רציתי לפתוח באיזשהו קטע פתיחה. כמובן אנחנו רואים את יריחו בתמונה,
התמונה הזאת צולמה מהר קרנטל, ואנחנו רואים את האזור יישוב הצפוף שנקרא עין הסולטן, ולידו ממש את כל העיר גנים יריחו. כארז התרוממתי בלבנון, כברוש בערי חרמון, כתמר התרוממתי בעין גדי, כשתילי ורד ביריחו, כזית נעים בשפלה ואתרומם כארמון. בן סירה משבח את ורד ויריחו, ולא סתם ורד יריחו הוקמה צמוד ליריחו בשמה היא. אבל אני לא אדבר על ורדים ביריחו, אפילו בכלל לא, אנחנו ממש עכשיו נצלול לעומק. מעכשיו אנחנו בעצם נעבור על הגיאוגרפיה של סביבת יריחו, כדי להתחיל להבין איך דברים עובדים במרחב ולמה דווקא היא, למה דווקא בה קוראים כל הדברים הללו. אנחנו כמובן לא נספיק לדבר על כל מה שקורה ביריחו, ומקדנו את זה לנושא מאוד ספציפי, כי אם אנחנו נתפזר, אין לנו לאן לצאת. יריחו הינה בקעה מוקפת הרים המשתפעים כלפיה בדמות תיאטרון. כאן נמצאים עצי התמרים וביניהם עצי פרי אחרים, אך בעיקר נמצאים כאן עצי התמר, לא סתם ליריחו קוראים עיר התמרים. בכל מקום זורמים בה המים והיא מלאה בתי מגורים. כאן גם הארמון ומטעי הפרסמון, או בלסמון, תלוי בתרגום, שהינו שיח בעל טעם רב. התושבים עושים חריצים בגזי השיח ותופסים את הנוזל היוצא מהם בכלים, את זה כתב סטרבון, או סטרבו, שהוא היה היסטוריון ואולי גם גיאוגרף רומי, והוא בעצם מתאר את קורות הממלכה הרומאית ואת המקומות שבה קורים הדברים, ויריחו מוזכרת אצלו לא מעט פעמים, וכשהוא מתאר את נוף יריחו, זה מה שהוא בוחר להציג, את התמרים ואת מטעי הפרסמון, וגם את המים. אז קודם כל, מתי התמרים? יריחו זה הקר המושלם לתמרים, עוד מעט אנחנו נגיע גם למה, וגם בה גדל פרי הפרסמון. את הפרסמון אנחנו מכירים כאיזשהו פרי, שאנחנו לא מכירים את מקורו, שממנו נשות רומא אהבו מאוד להשתמש בו ולהשתמש בו כבוסם, ואת הפרי הזה הפיקו אך ורק באזור יריחו ועין גדי, ואולי גם בעין פשחה, בכל מיני אתרים במדבר יהודה, שהם היו הספק העיקרי של הבוסם הזה, שהיה חומר מאוד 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 יקר ברומא. וכמות המים ביריחו, אני לא יודע מי מכם היה פעם ביריחו, אבל כולכם, אני לא יודע אם כולכם, אבל הרבה מכם בטח טילו אי פעם בנחל פרט או בוואדי קלט, בשמו הערבי, והוא בטח ראה את כמות המים הזורמים שם. אז בואו רגע נצמצם את כל השאיבות שהיום קורות לאורך הדרך, ופשוט נשים לב שמקור מים אחד מאוד מאוד גדול זורם לתוך יריחו, שזהו ואדי קד. עוד מקור מים מאוד גדול שיש ליריחו, בסביבת בקעת יריחו כמובן, זה עינו דויוק, שעוד מעט אני אראה בדיוק את מקומם, ואת מעיין אלישה שנמצא ממש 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 בתוך תל יריחו. ויריחו חמה, יריחו היא מדבר, ביריחו יורדים בערך 150 מילימטר גשם בשנה, בממוצע רב שנתי. ושאלות אני אתן זמן מרוכז בהמשך. יריחו, יש לה המון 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 משאבי טבע, למרות שהיא נמצאת במדבר, בגלל המים שלה. ועכשיו אנחנו נמשיך ונדבר על האתרים שאנחנו נראה, סליחה. אנחנו רואים כאן, שנדבר עליהם, אנחנו רואים כאן בחץ הכחול הראשון את תל יריחו. קשה מאוד לזהות אותו במפה, אבל תל יריחו, זה יריחו הקדומה. יריחו שאותה כבש יהושע בן נון, שבה היה אלישע, וריפא את המים, יריחו של אליהו הנביא, וזהו תל סולטן, תל הסולטן. אנחנו לא נדבר עליו, אבל חשוב לי מאוד להזכיר אותו, אבל אנחנו נדבר על הר קרנטל.
או מצודת הדוק או דגון, כמו שאנחנו נראה במקורות הבאים. ואנחנו נדבר על עוד אתר מאוד מאוד חשוב עם ארכיאולוגיה מדהימה, שהוא יהיה עיקר היום שלנו, וזהו אתר ארמונות החשמונאים ביריחו. החשמונאים והורדוס הגדול. אני היום לא מדבר בכלל על הורדוס, למרות שהאתר הזה בחלקו הגדול מאוד קשור אליו. אז אלו האתרים שאנחנו נדבר עליהם, זוהי בקעת יריחו, בואו נראה מה אומרים עליה. חוץ מסטרבון, מה יוספוס פלביוס, שגיבור, אני אגיד, אריק המרד הגדול שערק לרומא וכתב את זיכרונותיו בשביל אספסיאנוס, מה הוא כתב על יריחו? לא קל יהיה למצוא מקום דומה לו בעולם היישוב. כל כך מרובה בגוונים, היבול שהוא מעלה, לפי דעתי, הגורם לכך הוא חום האוויר וכוח הפריון של המים. האחד מנביט את הנטעים וגורם להם שיתפשטו, והלחות נותנת להם היכולת להקות שורש חזק ומספקת להם חיות בימות החמה, כשהאזור הסובב אותם יבש כל כך. יתר על כן, האקלים הוא כל נוח, שהתושבים לובשים פשטן בשעה שהשלג נופל בשאר חלקי יהודה. המרחק מירושלים הוא 150 אצטדיות ומן הירדן 60. השטח שבין יריחו וירושלים מדברי וסילאי. השטח עד לירדן וים האספלט נמוך יותר, אף על פי שאף הוא פראי וצחיח. ובעניין מקומה של יריחו שהוא מקום עידונים שאין כמוהו, דיברנו כל הצורך. גם יוסף בן מתתיהו, יוספוס פלביוס, רואה ביריחו, מקום מעולה, מעולה לחקלאות, מעולה למחיה, למרות שהוא נמצא במדבר שהוא כמעט קיצוני, אבל המקורות מים שיש לו נותנות לו חיות. ופשוט יריחו היא גם קרובה מאוד לירושלים. זאת אומרת, שאם אני עכשיו רוצה, אני בן אדם בתקופה הלניסטית, לפני 2000, שנה בערך, ניקח 2200 שנה אחורה, 2150 שנה, בסדר? אם אני עכשיו רוצה ללכת ליריחו מירושלים, או מיריחו לירושלים, המסע לוקח פחות מיום אחד של הליכה. ואם אני מלך, שעכשיו מחפש מקום לעשות ארמון קיץ, אז ארמון חורף, אז אנחנו כבר נגיע בעניין המלכים. אבל גם בתנך, אנחנו מוצאים כמה עדויות שהן מאוד מעניינות על יריחו, ואני רוצה לקחת אותן דווקא מהברכות שגם יעקב נותן לבניו, וגם משה נותן לשבטים. אז יעקב נותן את הברכה הזאת לבנו בנימין, בנימין זאב יטרף, בבוקר יאכל עד ולערב יחלק שלל. מדרש רבה על פסוק זה, אומר לאן רץ הזאב, לאן הוא רץ לטרוף, לאן הוא ממהר? בבוקר יאכל עד זו יריחו, שפירותיה מקדימים, ולערב יחלק שלל, זוהי בית אל שמאפילה פירותיה. בעצם בגלל האקלים של יריחו, ובגלל הכמות מים שזורמת שם, היבול ביריחו מגיע ראשון, מגיע מה שנקרא מוקדם לזמנו. ובגלל הגובה המאוד גבוה של בית אל, אז בבית אל יש יבול אחרון, יבול לסוף עונה, ובעצם יריחו נותנת יבול ראשון, ולפעמים, אני אומר ממש ככה במאמר מוסגר, לפעמים גם אפשר לעשות שני יבולים ביריחו, בשנה אחת, שזה משהו שהוא יוצא מן הכלל. ונלך למה שיוסף, למה שמשה אומר, הברכה שהוא נותן לשבטים, לבנימין אמר, ידיד השם ישכון לבטח עליו, חופף כל היום, ובין כתפיו שכן. אני לא אתעסק בכל הברכה, אני רק רוצה לגעת בישכון לבטח עליו. לבטח עליו, יש פירוש אחד, לפי דעתי הרמב"ן, שאומר, זהו הפן הכלכלי, יריחו בטוחה כלכלית, תמיד יהיה בתבואה, תמיד יהיה בה אוכל. ופירוש אחר אומר, נחלת בנימין נמצאת
בין נחלות שעוטפות אותה, ואין לה גבול עם, עם אויב בעצם, או עם ים, שים הוא גם אויב. אבל אני מתרכז כאן בפן הכלכלי. בואו נראה אם יש שאלות ככה להתחלה. לא שומעים. אוי אוי אוי, אני מקווה ששומעים אותי עכשיו. שומעים? האם יש שאלות עכשיו על מה שדיברנו עד כה? כן. אוקיי, מעולה. אז סבבה, שומעים טוב. בסדר גמור. אז לסיכום של הפתיחה שלנו, אנחנו רואים שיריחו בתקופה ההלניסטית, ואני הבאתי את המקורות מהתקופה הרומית, אבל הם משליחים גם על התקופה ההלניסטית, והבאתי גם מהתנך, אז זה איזשהו סנדוויץ' ביניהם. הוא מקום שופע המים. יש בו המון מים. דיברנו על שלושת המקורות מים העיקריים שלו. היא נמצאת על דרך חשובה. בסוף יריחו, היא נמצאת על הדרך לירושלים ממזרח. אם אני הולך מדרך המלך לירושלים, איפה אני אעבור? אני אעבור ביריחו. ובעצם אנחנו מכירים גם את המדרש, יריחו ניגרה של ישראל, יריחו היא מנעולה של ישראל. בני ישראל, כשהם נכנסים לארץ, המקום הראשון שאני מגיע אליו, זו יריחו. למה אני מדבר יותר על יריחו האמיתית ולא המדרשית? אני מדבר על יריחו, נקודה. אנחנו מדברים על, עכשיו, על מקום מוצק. אני פחות מביא את המדרשים שמדברים על, על הנושא הרוחני של יריחו. אני מתעסק בעיקר בפיזי, במובן הפיזי של יריחו, כי הוא ייתן לנו את הקומה לעלות הלאה. יריחו היא בעלת חקלאות מפותחת, והיא בעצם מחסן המזון של ירושלים. בעצם כשהרומאים כובשים את הארץ, הם קודם כל רצים, רצים, רצים מצפון עד שהם מגיעים ליריחו. מרגע שהם כובשים את יריחו, הם יכולים לשים מצור על ירושלים. למה? כי ביריחו גודל המזון של ירושלים. ויריחו היא עיר גנים. מההתחלה, גם היום, אתם יכולים לראות בתמונה שיריחו, למרות שהיא אחת מהערים הפלסטיניות, שהיא לא גדולה בכלל, אנחנו יכולים רק להסתכל מהתמונה על יריחו, שיש יותר ירוק מבתים. בעצם יריחו היא עיר חקלאית, היא עיר ש... בואו נקרא לזה מושב, אוקיי? מושב שלכל בית יש את הנחלה שלו, שבה הוא מגדל את המצרכים היומיומיים שלו. היום זה טיפה שונה. היום זה טיפה שונה, כמובן בגלל ההתקדמות המערבית וצמצום השטחים שאפשר לאבד אותם. ויריחו היא מרכז של גידול האפרסמון. למה זה חשוב? למה זה חשוב? אז בסדר, אז אפשר לעשות מיריחו כסף. למה זה חשוב למלכים החשמונאים? צריך כסף לממן את הממלכה. בסוף, אנחנו יכולים לראות שמלך ישים את היד שלו על השטחים הטובים ביותר בהתחלה, והוא ישמור אותם אצלו, והוא, או שהוא יחקיר אותם או יזכיר אותם למישהו אחר שיעשה מהם כסף גם, והוא לא יצטרך בכלל להתעסק מהם, או שהוא יתעסק מהם, ובעצם הוא יממן את עצמו מהשטחים שלו. ואין בעיה להיות בעל ממון רב ומלך, ואם אתה מלך ובעל ממון, לכאורה, אין כאן ניגוד אינטרסים, לא כמו היום, שאנחנו יכולים לשמוע על כל מיני פרשיות שחיתות. אז זה לא קיים, שחיתות זה המצב. מלך יכול לקחת לעצמו קרקע ולאבד אותה, והיא שלו. והיא קרובה למרכז השלטון. כמו שזרקתי מקודם על אם מלך שעובר ביריחו בחורף, ורוצה להתרחק מהמולה הירושלמית, מכל הבלגן שיש בארמון בירושלים, מכל החצר המטרידה שלו, לשהות כמה ימים במקום שהוא מצד אחד מבודד, אבל מצד שני הוא גם לא, הוא מאוד קרוב לירושלים, הוא המדבר של העיר הקדושה בעצם. יריחו היא פחות מיום הליכה מירושלים, מה שמאפשר למלך להתיישב ביריחו ולנהל אפילו משם את הממלכה שלו בלי להצטרך להיות בירושלים, ולכן אנחנו נמצא ארמונות חורף מדהימים. אז
מפה אנחנו צוללים לסיפורים הפיקנטיים באמת. מפה אנחנו נעזוב את הגיאוגרפיה ונצלול לסיפורים החזקים. אנחנו רואים כאן שושלת לא מלאה, שושלת לא מלאה של מלכות בית חשמונאי. אני אומר לא מלאה כי אני לא אלאה אתכם בכל השמות שהם לא קריטיים לסיפור שלנו. אנחנו נפתח בסיפורם של שמעון ויוחנן אורקנוס, נעבור לסיפורו של אלכסנדר ינאי ואשתו שלום ציון, עם שני ילדיהם, יוחנן אורקנוס ויהודה אריסטובולוס. על מתתיהו אנטיגונוס הכנסתי אותו כי הוא קשור לסיפור, אבל לא נדבר עליו, וגם לא נדבר ממש על יהודה אריסטובולוס הראשון, שלמרות שמלכותו הייתה חשובה מאוד, קצר הזמן. שמעון בעצם מצליח לבסס, אחרי, כמובן, לאחר המרד של, של מתתיהו ובניו, במלכות יוון, או בית סלבקוס, שאחראי על האזור הגיאוגרפי של ארץ ישראל, והוא בעצם שולט כאן, תרבות יוונית לגמרי, שלטון סלבקוס. בעצם לאחר המרד, שמעון שורד את המרד, והוא מקים ממלכה. הוא נהיה נשיא ישראל, מתחיל מלחמות של כיבושי טריטוריה שמרחיבים את ממלכתו, ובעצם מקונן שלום עם הרומאים. הוא רואה אותם כאימפריה החדשה, והוא בעצם מזהה אותם ככוח עולה שיביס את האויב המושבע. האויב של האויב שלי הוא חבר, את האויב המושבע בית סלבקוס. ועכשיו נעבור לסיפורו. שמעון נרצח. ואיך הוא נרצח? שמעון שם את תלמי, אחיינו, להיות שליט על בקעת יריחו, ותלמי היה רודף שררה. הוא רצה עוד כסף, למרות שהוא קיבל שליטה על הנכס הכי חשוב של הממלכה. הוא רצה להיות המלך. ומה הוא עושה? הוא בעצם קורא לשמעון ולאשתו ובניו לבוא אליו לארוחה. לארוחה מיוחדת. ואני לא יודע אם הוא קרא להם אליו ליריחו, אני מניח שזה היה ליריחו, כי הרי הוא מושל יריחו והוא יושב ביריחו. והם מגיעים לארוחה, הם משתכרים מהיין, הם אוכלים טוב וסובים, ואחר כך הוא מצווה לשומרים שלו שהתחבאו בקהל, לשלוף את הנשקים ולהרוג את כולם, למעט אישה אחת, אשתו של שמעון ושני נשים, ואת ביתו, ביתו של שמעון. אבל יש מישהו אחד שהוא פספס, בגלל שהוא היה במלחמה במקום אחר, ואותו אחד היה יוחנן אורקנוס. יוחנן אורקנוס באותו זמן היה במלחמה אחרת, בגזרה אחרת, יוחנן מגזר קוראים לו אפילו, ויוחנן בנו ישר שומע על הבגידה הזאת, שאני אומר, אבל גם הוא נפל מת על ידי הבגידה, מה שכתוב כאן, גזרתי כאן את הקטע כדי שזה לא יהיה מלאה יותר מדי הקריאה בו, אבל גם הוא נפל מת על ידי הבגידה, מדובר על שמעון, כי נהרג במשתה אצל חתנו תלמי פתולומאוס. וכמובן, אחרי שזה קלה את אשת שמעון ואת שני בניו, סליחה. והוא שלח כמה אנשים כדי להרוג את השלישי, את יוחנן, שנקרא גם הורקנוס. אבל הצעיר ידע מראש על דבר בועם, והוא חש בלי שיות אל העיר. אל העיר זה אל ירושלים. כי תלמי, כשאתה תופס את המלוכה, כלל ראשון בהפיכה, תפוס את הבירה, מקור הכוח, תשתלט עליו, וממנו, ברגע שהשתלטת על מקור הכוח, השאר כבר לאט לאט נופל. והוא ישר שולח אנשים לירושלים כדי שיתפסו אותה, ולא ייתנו לתלמי לכבוש אותה. ובעצם הוא מוציא את תלמי מירושלים, ותלמי נוסג לאן? למצודה ליד יריחו ששמה דגון. דגון, שזהו הדוק, או הר קרנטל שאנחנו מכירים אותו. איך השם משתמר להר קרנטל?
מסופר על ישוע הנוצרי או היהודי שהתגלה לו השטן על הר הפיתוי ליד יריחו, ושם הוא מפתה אותו והמסורת השתמרה, ושזהו הר הפיתוי במצודה חשמונאית, ואנחנו מכירים שימור של אתרים חשמונאים במסורת, לא רק חשמונאים, הרודיאנים במבצרים במיוחד במסורות הנוצריות, ובעצם הר ההתגלות הוא נקרא הר הקרנטה, הר הקרנטל. וכשהוא תקף את המצודה הענקית הזאת שאנחנו רואים את ההר, על ההר שנשאר ממנה רק חומות, בעצם חומות ומאגרי מים ענקיים, כשהוא תוקף אותה, אף על פי שהוא היה עדיף בשאר הדברים, הייתה ידו על התחתונה בגלל רגש מוצדק. למה רגש? מה קרה? הרי הוא היה לוחם מלידה, אנחנו מזהים אותו במלחמות, במקורות קדומים יותר, ולמה? כי בפעם בפעם, להיות תלמי בלחץ קשה, שהוא ראה שהוא עומד להפסיד בקרב, היה מוציא את אמו ואת אחיו על החומות במקום שהיה נראה יפה, ושם היה מענה אותם. הוא אף איים להפילה מן החומה, אם לא ייסוג מהר. ובעצם, אני רוצה לשאול, בתור מצבי, מה אתה היית עושה? מה אתה היית עושה שהיית רואה את אמא שלך ואת האחים שלך מתענים ממש על החומה מולך? האם היית משיג את הכוחות שלך? האם היית חוזר אחורה למצור שהוא נמשך המון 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 זמן? מה היית עושה? אז אני אגיד לכם מה יוחנן עשה. או מה אמו עשתה. אמו לא נכנעה על ידי היסורים, ולא מחמת אימת המוות. היא הייתה מושיטה ידיה ומתחננת בפני בנה שלא יתרגש ממעשה התועבה שעושים בה, ולא יציל את התועב. בעיניה היה עדיף מוות בידי תלמי מחיי עולם. אם הוא יקבל את עונשו, אם הוא תלמי יקבל את עונשו על כל הרע שעשה לביתה, יוחנן היה מתרגש מאומץ ליבה של אמו ומהפצרותיה, היה לובש עוז ומתקיף ומחדש את ההתקפה שלו, אבל מי שהיה רואה כיצד מכים אותה, חלשה, זה כתוב רעתו, זה שגיאה דעתו, ונכנע לרגשות הרחמים. המצור נמשך איפה? עד שנת המנוחה, עד שנת השמיטה. תראו כמה זמן לוקח ליוחנן. אני לא יודע מתי הוא התחיל המצור הזה, אבל אני כן יודע שהמצור הזה לקח זמן. והוא הגיע עד לשנת השמיטה, ואין מה לעשות, היהודים שאומרים את שנת השמיטה, ובשנת השמיטה אין לך כסף לצבא. פשוט אין, כי אין לך אוכל לממן צבא. ומה קורה? תלמי הוציא את אמו ואחיו להורג, וברח לזנון. הוא ברח לעבר הירדן, לעיר שנקראת זנון, וככה, רבותיי, יוחנן אורקנוס מקבל מנוחה. הוא לא רצה לקבל מנוחה, הוא מעולם לא ביקש את המנוחה. הוא היה האח השלישי בסדר. ויוחנן אורקנוס מקבל מנוחה בגלל זה. ויוחנן מרחיב את ממלכת החשמונאים, הוא כובש את אדומיה, אולי מספח אותה בחצי רצון, ומאותו כיבוש אדומיה אנחנו מכירים את הורדוס שיצא מאותו דבר, כי הוא בעצם לא רק כובש את אדומיה שהיא ממלכה דרומית לנו, אם אני מדבר על גבולות הממלכה החשמונאית של יוחנן אורקנוס, זה בערך אזור ירושלים, הרי גופנה, הרי אפרים, מעט מהרי יהודה. בעצם הגבול ממלכה עובר במרשה בית גוברין של היום, אזור נחושה. בואו נקרא לזה אזור נחושה כדי שאנשים יבינו על איזה אזור אנחנו מדברים. קו בערך מחברון, מערבה לים, והוא כובש את אדומיה, והוא כובש עוד שטחים, וכל מלכותו הוא בכיבושים. יוחנן אורקנוס, אני קורא לו מלך, למרות שלא בטוח שהוא מלך, הוא הכריז על עצמו כנשיא וככהן גדול,
אבל אנחנו נגיע לזה בהמשך, מה הבעיה בזה? אנחנו נראה שיוחנן אורקלוס הוא באמת מלך ולא רק נשיא. האזור שמעכשיו אנחנו נדבר עליו, זה האזור שאני עכשיו אסרטט אותו, כאן, שהוא נקרא היום ארמונות החשמונאים ואורדוס, או טולול אל עליק, ובאזור הזה יש שרידים מדהימים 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 של ארמונות חורף מרהיבים ביופיים, שאת הראשון שבהם בנה יוחנן הורקנוס. אז הארמון של יוחנן הורקנוס מאוד מאוד מיוחד בהרבה מובנים. קודם כל, אחד המקומות, אם לא הראשון בעולם, שבו אנחנו רואים בריכה שהיא לרחצה, אבל כמתחם שלם. זאת אומרת שיש מתחם שלם שהוא יועד לבריכה לרחצה של, של אנשים, לא לניקיון ולא לנוי. זאת אומרת שזה לא בית מרחץ, אבל זה בריכה מצד אחד, זה לא מקווה. אני עוד מעט גם אראה למה, את כל המאפיינים של הבריכה הזאת אנחנו נראה. והיא פשוט מיועדת לרחצה. כמו שאנחנו יכולים לראות בכל קיסריה, כפר שמריהו, והיום זה אחד הקריטריונים הברורים להראות את היותך עשיר. יש לי בריכה בבית. אז בעצם הוא היה אחד הראשונים, אם לא הראשון בעולם, שייצר בריכה במתחם המגורים שלו. קרוב לירושלים. עכשיו אם יוחנן רוצה לברוח מהמולה הירושלמית, נוסע חצי יום, וזה לא נורא. היועצים שלו, השליחים שלו, כולם צריכים להוסיף חצי יום לתוכניות, וזה לא נורא. בשביל מלך לנהל מדינה שלמה ככה, בצורה שהוא לא נמצא בעיר הבירה שלו וליד מוסדות השלטון, הוא מעט רחוק מהם. ובריחו, כשיורד שלג בהרי יהודה, בריחו לובשים לבוש פשטן, לבוש דק, חולצת טישרט שאני לובש עכשיו, לובשים אותה בריחו כשיורד שלג בירושלים. זאת אומרת שאם אני רוצה לברוח מהקור הירושלמי המקפיא עצמות, הנה מדרשת ראשית ירושלים שנמצאת בנבי סמואל, מקום כפו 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 מניסיון, בחורף קור אימים שם, ירושלים קור אימים, קור שחודר לעצמות, אבל ביריחו, כשאתה נמצא ביריחו, אתה יכול להיכנס למים בכיף, המים של הבריכה שבנית בכיף. וכמובן, יש נוף טוב. הארמון של יוחנן הורקנוס בנוי על גבעה, שהיא צופה על כל בקעת יריחו. אנחנו נראה עוד מעט, אני אראה בסוף את הארכיאולוגיה באתר, אבל כרגע אני אראה לכם רק טעימה ממנו. טעימה מהאתר הזה, וכמובן, סליחה, קרוב לשטחי גידול האפרסמון, שזה המאמא מיה, זה הדבר של... של המלכים, קרוב לשטחי גידול האפרסמון והתמר. בסוף, השטחים שלך, אתה רוצה להיות קרוב אליהם. אז זה הארמון שלו, גבירותיי ורבותיי. אנחנו רואים כאן מבנה בצורת חטא עם מתחם שנקרא פביליון, שבו בדרך כלל ישב השליט, המנהל של האירוע, ושתי בריכות שחייה, שאחת נבנתה לפני קודמתה, ואנחנו רואים מתחם גן נוי, שאנחנו יודעים לזהות בו מעט מיני צמחים ששרדו בתוך קדים, אבל גן נוי מרשים ביותר. מעכשיו אני רואה שאני קצת מאחר בזמנים, אז אנחנו נרוץ קדימה. בואו נלך לבנו. יוחנן הורקנוס נפטר, ובעצם מלכותו עוברת ליהודה אריסטובולוס, שמולך שנה, הורג את אחיו, ואז זה מגיע, המלכות מגיעה לאלכסנדר ינאי. את אלכסנדר ינאי, חכמי חזל לא אהבו בסיבה מאוד ברורה. אני אתן לכם רק סיבה אחת שהיא מספיקה, כדי שלא יאהבו אותו. לבסוף, אחרי שהרג רבים מהם במספר עצום, מי זה מהם? הניס את היתר, מי זה מהם? בעצם, אלכסנדר ינאי היה גם מלך, גם כהן גדול, שליט מאוד קשה, ניהל מלחמות, הרחיב את הממלכה להמון כיוונים,
הוא השתלט על הסנהדרין הפרושית, פרושים זה הקט של חזל בעצם, של המשנה, והוא הושיב בסנהדרין חכמים צדוקים שישלטו בה. ובעצם... סליחה, אוקיי. ובעצם, חזל יש להם סיבה טובה לא לאהוב את אלכסנדר ינאי, אבל בואו נראה את הסיבה הכי טובה, הוא נדחף. ואחרי שכבש את העיר הזאת, זה את שכם, אוקיי? הוא כובש את שכם, הוא הביא את השבויים לירושלים, והוא נדחף מחמת זעמו, וגבר עליו כעסו העצום שאחזריותו היתירה באה לכלל רשע. הוא צלב 800 משבויו במרד שנוצר, בגלל היותו משיב הסנהדרין בצדוקים וכל הסיבות שאמרתי. 800 משבויה במצואה של העיר, וטבח את נשיהם וילדיהם לעיניהם, והוא השקיף על המחזה בשעה ששתיים פילגשיו שהסבו על ידו. פחד העם הגיע עד כדי כך, שבלילה השני ברחו 8,000 מנקת היריבה, מן הפרושים, אל מחוץ לתחומה של יהודה. גלותם נסתיימה רק במותו של אלכסנדר. אחרי שהשקיט את מלכותו בקושי ובאיחור במעשים האלו, הוא השביט את נשקו. מול אלכסנדר ינאי התנהל מרד, והוא מדכא אותו באכזריות רבה. עדות ארכיאולוגית שאנחנו מוצאים לה בירושלים, ליד, במגרש הרושים, הרוסים, במגרש הרוסים, בעצם בחפירות הצלה שנערכו שם לקראת הקמת הקמפוס החדש של בית ספר בצלאל, מצאו שם בורות מים, ובתוך הבורות מים נמצאו עשרות עצמות של בני אדם מתוארכים לאותה תקופה. דעה רווחת במחקר היום, שהם האנשים שנהרגו במרד. אני לא יודע אם אלה האנשים שנצלבו, אני יודע שהם נהרגו במרד. אלכסנדר ינאי כיסה את הארמון של יוחנן הורקנוס ובנה מעליו טירה. אתם רואים כאן אזור מוגבה יותר, ובעצם נעלם הארמון של יוחנן הורקנוס מתחת, אזור מוגבה יותר, מוקף חומה עם דרך גישה אחת, ובפנים זה ארמון שלם. יש כמובן בית מרחץ בתוך הטירה הזאת, וחוץ מביטחון היא נותנת גם פינוק, כי יש לה גישה ישר לתוך המתחם נוי, המפואר שקרוב אליה. ואנחנו מאמינים שאלכסנדר ינאי בנה את המצודה הזאת כי הוא פחד לחייו. בקלות מישהו היה יכול להסתנן מהמטעים הקרובים מאוד לארמון של יוחנן הורקנוס, שאלכסנדר ינאי ירש אותו ולרצוח אותו. אבל אף אחד לא יכול להסתנן לטירה כזאת. לטירה כזאת, ברגע שסוגרים את השער, חלס. הסיפור נגמר. אי אפשר לכבוש אותה. אפשר, עם המון קושי. הקושי שיספיק שיגיע תגבורת מרחוק לסייע לנצורים בטירה. וזהו הארמון רבותיי של אלכסנדר ינאי. ועכשיו אנחנו נעבור, אנחנו רצים ממש על השושלת החשמונאית, אל אשתו. בעצם כשאלכסנדר ינאי נפטר, הוא נפטר במחלה, הוא בעצם קיבל קדחת, ותוך כדי הקדחת הוא יצא להילחם במלחמה, סיים את המלחמה, ויצא להילחם בעוד מלחמה. בסוף מה שהפיל אותו הייתה הקדחת ולא כל המלחמות שלו, ואלכסנדר ינאי באמת הרחיב את גבול הממלכה החשמונאית מהנגב עד לסוריה של היום. כשאני אומר סוריה, אני לא מתכוון לחרמון, קחו הלאה, צפונה, לכיוון חמת. ובסוף מה שהכריע אותו לא היה רציחה, לא היה קרב, היה אותה מחלה. ובשנות מלכותו האחרונות מתועד שהוא חזר בו ממעשיו הרעים לפרושים ושינה את דרכו. ולשלום ציון, אשתו, הוא נותן את המלוכה. ליוחנן הורקנוס, בנו, הוא נותן את המשרה של הכהונה הגדולה. וליהודה אריסטובולוס השני, בנו, הוא נותן את המשרה של להיות מפקד הצבא. אבל, לכאורה זה נראה מושלם. אבל לא ככה היה. יוחנן הורקנוס, שאימו הפקידה בו את מלכותו בחייה, היה יורש של הכל. אבל אריסטובולוס עלה עליו בכושרו ובעוז רוחו, הוא קרב על הכתר פרץ על יד יריחו. בעצם יריחו
בקעת יריחו, זהו מקום ההתנגשות בין שני האחים, אבל בואו שנייה נקדים את זה. למה? מה הסיבה של אריסטובולוס להפיל את הורקנוס? כי שלום ציון היא עדיין חיה. וכששלום ציון חיה, הורקנוס הוא הכהן גדול, והוא כנראה גם זה, כי הוא הבכור, הוא גם יירש את המלוכה. הוא יירש את מלכות בית חשמונאי. ויהודה אריסטובולוס רואה שיוחנן הורקנוס לא מתאים לתפקיד הזה. והוא אומר, אני אהיה מנהיג יותר טוב, יותר חזק. אני אנהל קרבות שיגדילו את הממלכה שלי. אני אהיה שליט יותר טוב לעם שלי. הם פונים לבוררות ברומא, אחרי הקרב הזה. הם פונים לבוררות ברומא. באותו זמן, פומפיוס הגיע לסביבה, והם פונים אליו לבוררות. פומפיוס מחליט לתת את המלוכה להורקנוס, בגלל שהורקנוס בא אליו עם הטענות שלו, ואריסטובולוס הוא בא עם גאווה, הוא בא בתור מלך לגנרל, למישהו שהוא דרגה פחותה ממנו, ולכן כשפומפיוס ראה את איך שיהודה אריסטובולוס מגיע אליו, הוא לא נתן לו כלום, הוא שווה אותו אצלו, ושלח אותו לרומא, והוא נותן את המלוכה ליוחנן הורקנוס, אני עדיין לא אגיע לשבי, סיפור השבי קורה בשר טבא, בעצם הוא רואה שאריסטובולוס לא מקיים את התנאי שיוחנן הורקנוס מלך, יהודה אריסטובולוס מתבצר בשר טבא, ושם הוא פותח את אש המרד, הרומאים, בגלל שעיררו על סמכויותיהם, כובשים את יהודה ביעף, ושולחים את יהודה אריסטובולוס לשבי, והוא מת בשביו ברומא. ותראו כאן, שלום ציון בונה שתי ארמונות לשני אנשים, כנראה. אתם רואים את הדמיון? זה נראה כמו בית, כמו בית צמוד קרקע, דו. ואני רוצה להגיד לכם שזה המקום הראשון בעולם שאנחנו רואים ארמון שהוא דו משפחתי ממש, כמו שאנחנו מכירים, והוא אחד היחידים בעולם, אם לא היחיד, אם מישהו מכיר עוד משהו אני אשמח לדעת, עוד אתר כזה אני אשמח לדעת, הבדלים מאוד מינורים ביניהם, אנחנו יודעים שכנראה הכניסה הייתה מהגג, וכמובן שמרכז, כל המרכז של הארמונות האלה, זה הבריכות, הם המרכז של כל הדבר הזה, וכל זה כמובן מוגבה עם נוף לבקעת יריחו, וההבדל היחיד, לא היחיד, אבל ההבדל הגדול, העיקרי, בין הארמונות, שבאחד מהם יש בריכת שחייה, ובשני, גן. מעכשיו, אני רוצה לדלג לאתר. מה שאנחנו רואים כאן, הוא יחסית מוצפן. אם אני אסרטט שנייה את כיוון הצפון, כדי שנמקד את עצמנו, אחרי שראינו את את המפה של האתר, אז החץ שציירתי הוא הצפון. ועכשיו אנחנו נראה במצגת, רגע, מה קורה פה? למה? אוקיי. נו, חצים, תעבדו. אוקיי. אנחנו רואים כאן את השרידים של הארמון המערבי, ככה אנחנו קוראים לו. באתר חפר אהוד נצר בשנות ה-70, והוא חפר בו במטרה למצוא את תרבות חשמונאי, והוא מצא הרבה יותר, הוא מצא גם את הורדוס באתר הזה, מה שהוא לא ציפה, אבל בואו נראה. בעצם, אנחנו רואים כאן גבעה, אוקיי, זה טיפה קשה לראות את זה בגלל הזווית של התמונה שהיא שטוחה ממש, אנחנו רואים כאן את הגבעה ועליה את הטירה הזאת, ואנחנו רואים את האפר שיורד ממש מזרחה, צפון מזרחה לכיוון הבריכה, שאפילו מכסה טיפה מהקצה של המתחם, אוקיי? ממזרח אל הארמון, אנחנו רואים את הפביליון. זוכרים את המבנה המרובע הזה שראינו אותו בשקף הקודם, שממש נמצא מעל הבריכה, שאני מדמיין בו את אלכסנדר ינאי יושב ושוטה בזמן שאנשים משתכשכים במים ונהנה מהמשתה של עצמו? היום בפביליון
בתקופה מאוחרת יותר נבנה עליו קולומבריום, וזה המבנה המרובע בתוכו שאנחנו רואים, נקרא לזה מין צלב חסר, נראה כמו כוונת כזה. כאן כמובן אנחנו רואים את ארמונות התאומים. אני הצבעתי בדיוק על המעבר, אוקיי? החץ הזה מצביע על המעבר בין הארמונות. מימין ארמון חפור כמעט לגמרי, ומשמאל ארמון שהוא חפור בחלקו, לא כולו. אני לא נגעתי בכלל באתר בארכיאולוגיה, נגעתי רק בסיפורים שמאחורי האתר הזה. ארכיאולוגיה צריך להרגיש בשטח. אני חושב שזה טיפה מלאה לדבר על ארכיאולוגיה בי שרואים אותה בעיניים, כי כאן מה שאנחנו רואים קירות, אנחנו לא מרגישים אותם, אנחנו לא רואים את האובי שלהם בצורה המתאימה, אנחנו לא מצליחים לחוות את מה שחווה אדם שמבקר באתר ארכיאולוגי, והרצאה זה חסר, אין מה לעשות. זה החוסר שלנו שאנחנו לא בשטח. וכאן אני רוצה לגעת ברצח הפוליטי שביצע הורדוס בימי מלכותו באתר הזה. שנייה, אני אמחק את הקשקוש שעשיתי פה מקודם. הנה, רגע, לא, אוקיי. כשעבר החג, סעד המלך, המלך זה כבר הורדוס, אנחנו מדברים על שנת 35 לפני הספירה, 34 יותר נכון, הורדוס כבר מלך, והוא צריך למנות כהן גדול. הוא ממנה כהן גדול בשם חננאל, אבל זה לא מסתדר למשפחה חשמונאית, שהרי עד עכשיו הם היו הכהנים הגדולים, ולא למנות מישהו מהם זה ממש פגיעה בהם. ואלכסנדרה, היא בעצם עושה איזשהו, אני לא אגיע לשושלת שלה, אוקיי, אבל היא טיפה למטה בשושלת, והיא בעצם קובעת רעיון לבנה אצל אנטוניוס, שהוא בעצם השליט הכללי, והורדוס מפחד מזה. כי אם הוא מתקבל לרעיון אצל אנטוניוס, הוא יכול להציג בפנו טענות שהוא בא ממשפחת מלוכה והורדוס לא בן מלוכה, ולכן מגיע המלוכה והכהונה הגדולה לבית חשמונאי. אז מה הוא עושה? הוא ממנה אותו לכהן גדול, את אותו אריסטובלוס, קוראים לו גם אריסטובלוס, אריסטובלוס השלישי, שימו לב לא להתבלבל בין השמות, אוקיי? אני אקרא בשביל זה, בשביל שלא נתבלבל, נקרא לו יהודה. את אותו יהודה ממנה לכהן גדול כשהוא בן 17 בלבד, אוקיי? וכשהוא בן 17 הוא מופיע בפני העם בסוכות, ונותן ספיץ', נותן נאום יפה, והעם רואה את היופי שלו, ופשוט מתאהב בו. הורדוס רואה את זה שהוא מתאהב בו, והוא אומר, אופה, עשיתי טעות. גם מיניתי כהן גדול מבית חשמונאי, וגם הוא יכול לסחוף אחריו את העם ולהעיף אותי מהמלוכה. אז מה אני אעשה? הוא חושב על מה הוא יעשה. כשעבר החג, סעד המלך ביריחו. אלכסנדרה היא שירחה אותם. הוא נהג חיבה באלם. באלם, אני מדבר על יהודה, הכהן הגדול בן ה-17. הוא אלם, הוא עדיין ילד. הוא משכו לשתייה ללא חשש. אולי זאת הפעם הראשונה שהוא שותה ככה בכמויות. והיה מוכן לשחק איתו ולעשות מעשה נערות כדי לסמכו. ומאחר שמזג המקום הוא חם מדי, התאספו ויצאו כולם מהר מתוך חולשת חושים ועמדו ליד הבריכות הגדולות. זוכרים את השתי בריכות? כולם יוצאים מהפביליון או מהארמון ועומדים ליד הבריכות, אני מניח שהם גם נכנסים לבריכות. סליחה. ותחילה הסתכלו בסוחים מבין העבדים והרעים. אחר כך נלווה גם הבחור אליהם, והורדוס הוא שעורר אותו. ואותם מרעיו שנצטבו על כך, הכבידו עליו וחזרו והטבילו אותו בחשיכה היורדת. כאילו בדרך משחק. ולא הרפו מהסוחה, עד שחנקו לגמרי. כך נרצח יהודה ולא הגיע ל-18 שנים תמימות. מי זה הרעים האלה? מי זה אותם רעים שמשחקים איתו כשהחושך יורד ומטביעים אותו ואף אחד לא שם לב? זהי מזימה של הורדוס. וככה הורדוס בעצם הורג את אחרון בני חשמונאי. הוא באותו זמן נשוי למרים החשמונאית, אחותו של אותו יהודה.
ובעצם זה מה שגם הורג לו את הניסויים. ומפה בעצם, הורדוס לאט לאט מאבד את שפיותו, ועד שהוא מגיע למותו, שקורה כמה עשרות שנים מאוחר יותר, הוא רוצח את אשתו, מרים, וגם היא החשמונאית נעלמת. ופה מתחילה הירידה הנפשית של הורדוס, פה נגמרים הניסויים הטובים שלו, ופה בעצם נגמר בית חשמונאי, באותו רצח פוליטי, בבריכה הזו. אני לא יודע איזה מהם, באיזה מין הבריכות זה קרה, אבל זה באחת מהם. זהו מבט צפון, בוא נקרא לזה מזרח צפון מזרח, מהארמון המערבי שבנה אלכסנדר ינאי אל מתחם הבריכות. אחר כך הורדוס הפך את המתחם, את השני בריכות האלה, והפך אותם לבריכה אחת ענקית. אבל באחת מהם נרצח יהודה אריסטובולוס. ובחג סוכות אין זמן יותר מתאים מזה לטייל, ממש אני מעביר שם סיורים בעצם, ואנחנו יכולים לראות את אותו מקום וממש לחוות את זה. אז לסיכום, אחרי שעברנו כל כך הרבה, נגענו בכל כך הרבה נושאים ויצאנו מהם, עשינו איזשהו in, out, in, out, והמצלמה עוזרת לי להדגיש את זה עם היד, איזה כיף. פשוט נכנסנו לנושא, נגענו בו טיפה, נתנו את העיקר שלו ויצאנו. ועוד פעם נכנסנו ויצאנו. לסיכום, יריחו שופט באתרים היסטוריים, ארכיאולוגיים ובעלי מסורת. אנחנו נגענו רק בשניים מהם. ממש רק בשניים, וממש לא נגענו בכל הצדדים שלהם, רק נגענו, דקרנו אותם. המקורות שהצגתי הם רחוקים מלייצג את האמת, והם מייצגים דעה במחקר. אני לא באתי לחדש שום דבר. אני באתי להציג מקורות שאולי אנשים לא מכירים, ולהלביש אותם על אתר. עכשיו, אני הצגתי את יוסף בן מתתיהו. אם שמתם לב, כל המקורות שלי היו ממקורות שהוא כתב. ועל יוסף בן מתתיהו אתם יודעים שיש עליו המון המון מחלוקת על האמינות שלו, ועל המגמתיות שבמקורות שלו. ולכן, אני מחויב להגיד לכם את זה, שיש עוד דעות במחקר, וזו לא הדעה היחידה. על כל היחס של החשמונאים לפרושים, על כל המרידות וההיקפים שלהם, על גיור בכוח של האדומים, על כל זה יש המון המון מחלוקות במחקר, ספרים רבים נכתבו על זה. אנחנו היום בשנת 72 למדינת ישראל. בעצם, בשנות, בואו ניקח את זה, בשנות ה-80 של הממלכה החשמונאית, שאנו נמצאים, הם בעצם נכבשו, ומאז נהיו שליטי בובה של הרומאים. ובעצם אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש עם עצמנו. אחרי 70 שנה הממלכה החשמונאית התנוונה וקרסה. איפה אנחנו? איפה אנחנו בכל הסיפור הזה? אנחנו מדינת ישראל, האם אנחנו גם נראה ונקרוס ככה כמו המדינה החשמונאית עוד 70 שנה? האם עוד 70 שנה לא יישאר זכר ממדינת ישראל? כאן זה תלוי בנו. וכמובן, אהוד נצר שחפר באתר כתב ספר מקיף מאוד על ארמונות החשמונאים, על כל האתר, והוא מכניס כאן עוד מעט על מצדה, הרודיון וכו'. לא נגעתי בכל האתרים בסביבת יריחו, ואין לי סיכוי לגעת בכולם בהרצאה אחת, אבל הוא כתב ספר שלם, שרובו המוחלט מוקדש לאותם ארמונות החשמונאים והורדוס הגדול. טיפה קשה, כי הוא עם המון מושגים ארכיאולוגיים מדעיים, אבל הוא ספר מאוד יפה, עם תמונות מדהימות, סקירות ארכיאולוגיות יפות מאוד, ועכשיו, תודה לכולם, תודה למדרשת ראשית ירושלים, על ההרצאה הזאת, וזה הזמן שלכם לשאלות. הנה אני אפתח את הצ'אט, שנייה. אוקיי. איך, אם הורדוס הפך את שתי הבריכות לאחת, אנחנו רואים כיום שתיים. בעצם
הוא הוריד את המפלס, אם ראינו שני בריכות עמוקות, ראינו איזשהו מפלס אחיד שמקשר ביניהם, אוקיי? והוא בעצם חפר את אותו מפלס והפך את זה לבריכה אחת גדולה. אנחנו רואים שניים, כי פשוט השאירו חלק מהחפירה, לא חפרו אותם עד הסוף. תודה רבה לכולם. כמובן, אני מדריך בחגים בארמונות החשמונאים כחלק מהסיורים של בית ספר שדה אופרה. אבל אתם מוזמנים להצטרף אליי. מי ש רוצה להצטרף, אנחנו גם עורכים סיור יחד, אני ומדרשת ראשית ירושלים. איזה תאריך? פתאום נפל לי התאריך. ה-17 לחודש השביעי. מוזמנים להצטרף אליי, מדבר גם על יריחו בין השאר, לא כל כך מדבר על בית שני שם, אבל מדבר גם על יריחו, בין ירושלים ליריחו, מוזמנים להצטרף אלינו. אני כאן עוד כמה דקות לשאלות. מוזמנים? טוב, אני רואה שאין שאלות. אז להתראות. תודה רבה לכם על ההקשבה, למרות שאתם מחויבים להקשיב. אין ברירה, שמים אתכם בהשתק, אתם לא יכולים להפריע. שיהיה יום ערב נעים, והמשך שבוע טוב.